מהי דלקת פרקים? כמה סוגים של דלקות פרקים קיימות? כיצד מאבחנים דלקת פרקים? אילו טיפולים פרמקולוגיים קיימים? מאיזה מזון כדאי להימנע? איזה מזון מומלץ לנו? ואילו תוספי מזון מומלצים? מהי דלקת פרקים? אוקיי, אז דלקת פרקים הינה בעצם קבוצת מחלות שגורמות נזק לפרקים, סבל וכאבים למטופל, החולה בדלקת. כאשר דלקות מפרקים נחשבות לגורם המוביל לנכות באוכלוסייה מעל 65, יש לציין את זה. כמה סוגים של דלקות פרקים קיימות? ניתן למנות למעשה כ-200 מחלות שונות שגורמות לדלקות פרקים בצורות שונות. כאשר ההופעה הנפוצה ביותר של דלקות מפרקים אינה דלקת מפרקים ניוונית שמכונה אוסטוארטריטיס, זה דלקת מפרקים שגרונית שמכונה ראומטואיד ארתרייטיס. מחלות שגורמות לדלקות פרקים יכולות להיות אוטואימוניות, כלומר שהגוף תוקף את עצמו עקב זיהוי לא נכון של מערכת החיסון, או מחלות על רקע שקיעת גבישים בפרקים, מחלות זיהומיות שונות, לרבות דלקת מפרקים זיהומית. דלקת מפרקים ניוונית יכולה להתפתח בעקבות טראומה גופנית או זיהום בפרק, או על ידי רקע של שימוש מרובה בפרק כגון גיל מבוגר. כיצד מאבחנים דלקת פרקים? אוקיי, אז אבחון של דלקת פרקים מבדילים בין הכאב או במבנה, בתגובה הדלקתית, כאשר האבחון הדלקתי מתחיל בלקיחת אנמנזה מהמטופל, אנמנזה מקיפה שמבררת את סימני המחלה, את התסמינים, חומרת המצב, הופעתם, זמני הופעה. התסמינים השכיחים בדלקות מפרקים הם כאב, נוקשות, עייפות, חוסר יציבות פרקית. בבדיקה פיזיקלית בעצם ניתן לבדוק את הסימנים של הדלקת, כגון פריחה, חום, עודם בפרק, שיכולים להעיד על הבעיה הסיסטמית או בעיה מקומית. בבדיקה ניתן לבדוק ממש הרבה סימנים דלקתיים, נפיחות, דמומיות, חום מקומי, רגישות של הכאב, שינויים מבניים בפרק, בסמוך להם כמובן יש לבצע, בסמוך לבדיקה של האנמנזה יש לבצע גם כן בדיקות דם, במטרה לחפש מרקרים המעידים על סימני דלקת, כגון CRP, שבעצם הוא חלבון המיוצר על ידי הכבד, תאי הכבד שלנו, שבמהלך תגובה דלקתית מהווה סמן ניבוי לדלקת מערכתית. בדיקה דם נוספת אינה שקיעה דם, כאשר שקיעה דם היא מוחשת, זה מעיד על גורמים דלקתיים, בעצם זה נגרמת, יש שקיעה דם של תאי דם אדומים ששוקעים בצורה מהירה מאוד, וכתוצאה מכך זה מעיד על מצב דלקתי, לא ספציפי יש לציין, דלקתי כללי. אילו טיפולים פרמקולוגיים קיימים? אוקיי, אז יש מגוון טיפולים פרמקולוגיים, תרופתיים, הטיפול בדלקת פרקים אינו כמובן בהתאם להבחנה, בהתאם לגורם של הדלקת. הטיפולים הנפוצים ביותר בתגובה דלקתית של הפרקים אינו כמובן בשילוב טיפול פיזיותרפי, פעילות גופנית, וכן תרופות נוגדות דלקת, כגון מדכאי דלקת שאינם סטרואידים, או תרופות קורטיקוסטרואידים, כלומר קורטיזון ונגזרותיו. יש גם כן תרופות שהן בעצם מדכאות מערכת החיסון, אם המחלה היא אוטואימונית, אז יש בשאיפה לאזן את המצב בצורה כזאת, וכתוצאה מכך להפחית את התגובה של הדלקת. יש גם תרופות שמפחיתות רמת חומציות בדם, כגון במחלת השיגדון, גאוט, שישנה בעצם חומציות יתר, וכתוצאה מכך הכאב. מאיזה מזון כדאי להימנע? אוקיי, אז ישנם מזונות כאלה ואחרים שבאמת לא כדאי לצרוך אותם כשיש דלקת אקוטית או דלקת מפרקים. מזון חריף למשל ידוע כמחריף את הדיה. ישנם מזונות ממשפחת הסולניים כגון עגבניה, פלפל, חציל ותפוחי אדמה שהם אותה משפחה ומחריפים את המצב. קפה ואלכוהול, הקפאים ואלכוהול גם כן הם לא מומלצים במצבים כאלה. סוכר, פחמימות פשוטות כגון לחם לבן וכאלה גם כן אינם מומלצים כי הם מבין הגורמים שמאיצים תגובה דלקתית. מזון מתועס ומעובד כגון רכיבים של מונוסודיום גלוטמט, שומן צמחי מוקשה, חומרים משמרים שכמובן לא בריאים לכולם, אבל גם במצב הזה, בעיקר במצב הזה, ותזונה נטורופתית באופן אישי המותאמת באופן אישי לפרט, צריכים לקחת כאן בחשבון. איזה מזון מומלץ לנו?
אוקיי, אז בקשר למזונות מומלצים, אז יש הרבה רכיבי מזון שיש להם השפעה נוגדת דלקת מוכחת, שמאוד מומלצים לצרוך אותם. אחד מהם זה אומגה 3, קבוצות שומן מסוג אומגה 3, כגון דגי ים צפוניים, לדוגמה דגים כאלה, דג סלמון, דגי טונה, מקרל, הליבוט, או למעשה הצמחוניים שבתוכנו, זרעי פשטן תכונים, ושניתן לפזר אותם ביוגורט או בסלטים, יש להם אפקט נוגד דלקת מאוד מאוד טוב ומומלץ. כמו כן, ישנם מיצים מאוד מומלצים לדלקות פרקים, מיצי גזר, סלרי וסלק, כאשר יש להם גם כן השפעה נוגד דלקת. כמו כן, מומלץ כאן שמן זית, אחד מהתרופות הוותיקות של הרמב״ם. שמן זית יש לו אפקט אנטי-דלקתי, יש בו גם כן אומגה 3, 6 ו-9 בצורה מאוזנת מאוד. שום ובצל טריים ופטרוזיליה אינם גם כן מכילים חומרים כמו ציסטאין, שזו חומצת אמינו מאוד חשובה, שהיא אנטי-דלקתית, היא סופחת גופרית והיא נוגדת דלקת. תבלינים, יש תבלין הקורקום, הקורקום יש לו השפעה אנטי-דלקתית מאוד מאוד טובה, ולכן גם כן מסייע למצב. אילו תוספי מזון מומלצים? אוקיי, אז תוספי מזון יש לכאן ולכאן, כמובן שיש להתאים את זה בהתאם לפרט, בהתאם באופן אישי ואינדיבידואלי, כאשר ישנם מוסכמות להמליץ על גלוקוזמיד או כונדרואיטין. ישנם מחקרים רבים שהוכיחו שהם יעילים מאוד, בעיקר במצבים של פגיעה בפרקים, דלקת בפרקים. ויטמין B6, ישנם מחקרים שהביאו למסקנה שכ-80% מהסובלים מדלקות פרקים נמצא חסר בויטמין B6 בפרידוקסין. כמו כן ישנו את הצמח שנקרא ג'ינסנג סיבירי או אלקטרוקוקוס, שהוא בעצם צמח שמחזק כללי והוא טוב באמת למצבים של דלקות פרקים.